השבוע בסדר חברתי. רצו לקיים את מצוות ובשבט, מצאו עצמם בשטח צבאי סגור וסולקו על ידי הצבא. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון. על הקשר הישיר בין מועדוני חשפנות לזנות. חופש העיסוק הוא מוכפף לכבוד האדם ולא להפך. הכתבה המרכזית, נשים ישראליות ממשיכות להבריח לישראל אמהות פלסטיניות עם ילדיהן לימי כיף, נגד החוק. אנחנו לא הגענו למצב שיתלו אותי בכיכר העיר, אבל לשלם על זה בתקופה מסוימת של מאסר, אם יצטרכו, כן? נציג המשמר החברתי עם עדכונים מבית הנבחרים שלנו. כששאלנו אותה מה היא עושה שם, היא אמרה, אמנם אני מוחקת מהדיונים, אבל אני רשאית להצביע. לסיום, רציתם לקיים הפגנה? זה לא כל כך פשוט, כשהמשטרה מטרטרת אתכם אל העירייה באופן לא חוקי. אין מקום לדרוש אישור מרשות מקומית לקיום של הפגנה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בשבוע שעבר חל ט"ו בשבט, חג שלפי המסורת מדגיש את הקשר בין האדם לסביבה. אך מספר אירועים שהיו במהלך החג מדגישים דווקא את ההפך, פעולות מצד גורמים ממסדיים המנסים להרוס בכל האמצעים קשר זה. הנה פעילים של הארגון רבנים לזכויות אדם באירוע ט"ו בשבט מנסים לקיים את מצוות החג. הפעילים בחרו לטעת עצים בכפר אלג'ניה שרוסס בכתובות נאצה ימים ספורים קודם לכן. הצבא הגיע והכריז מיד על האזור כשטח צבאי סגור ומנע מהפעילים את הנטיעות. אתם נמצאים בתוך תא שטח המוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון. אם אתם לא מתפנים מרצון, אני הולך להשתמש בכוח נגדכם. כל מי שיורה על אנשים שרוצים לעבוד את אדמותיהם עושה חטא ופשע על פי תורה. ט"ו בשבט אינו רק חג לאילנות, אלא גם יום הולדת לקרן הקיימת לישראל, זו שנוטעת יערות חברתיים מהתשדירים בטלוויזיה, באירוע שקיימה הקרן בסינמטק תל אביב לציון 110 שנים להיווסדה, הפגינו אנשים שלא קונים את הנאמר בתשדיר בטלוויזיה. בעוד הקרן מנסה לשדר שהיא חברתית וסביבתית, המפגינים דווקא טוענים שבפועל היא לאומנית וגזענית. זה לא ייתכן שהקרן קיימת, הורסת הבתים שלנו, הורסת העצים שלנו, והיא רוצה לנטוע שם עץ של בן יום אחד. העניין בכלל נידון בבית משפט, עדיין אין החלטה, יש מסמכים שמראים שהקרקע שייכת להם. קק"ל מנסה ליצור עובדות בשטח בזה שהיא מגיעה עם ה-D9 להרוס את השטח ולנטוע עצים, ליצור בעצם מה שהם קוראים יער חברתי. ספק אם יושב ראש הקרן הקיימת לישראל שמע את טענות המפגינים ותושבי אל הרקיב מהמקום בו הוא עצמו וראש הממשלה נתניהו נטעו עצים, בנגב כמובן. לא רחוק מהם בבאר שבע התקיימה פעילות ט"ו בשבט לילדים ונוער מהעדה האתיופית, אשר מטפחים כבר שנים גינה קהילתית בעיר. הקהילה של העולים מאתיופיה באים רובם ככולם מרקע כפרי וחקלאי, בערך בסביבות 90% מהם. מה כל צמח, עץ ופרח צריכים? כן. מים. מים, יפה. זה צעד קטן בתוך מגוון הקשיים והאתגרים שאיתם הם מתמודדים. זה לתת מקור גאווה ושייכות לעולים שאין להם את הקשר לסביבה. ט"ו בשבט הגיע הלילה. הגינה פועלת בכל ימות השנה ולא רק בט"ו בשבט. יפה. הצעת חוק הפללת הלקוח שמתדיינת בימים אלו בכנסת תהפוך צרכני זנות לעבריינים. מטרת החוק היא להקטין את הביקוש לשירותי מין ובכך להיאבק בזנות ובסחר בנשים. לצד הצעת החוק קמים עוד ועוד מועדוני חשפנות, מועדונים שהגבול בינם לבין זנות לא פעם דק מאוד ואף שביר. זנות זה לא גורל! חשפנות היא נמצאת על הרצף, היא חוליה אחת בשרשרת שמתחילה בפורנוגרפיה, עוברת בזנות ונגמרת בסחר בנשים. יש לכם איזושהי כתובת שאתם מפנים אליה את המחאה שלכם? כתובת אחת זה הרשויות באשר הן, וזה קודם כל העירייה שמעניקה רישיונות עסק למועדונים האלה תוך עצימת עין מוחלטת ממה שמתנהל בפנים. גבר אמיתי לא קונה נשים! אנחנו חושבות שחופש העיסוק הוא מוכפף לכבוד האדם ולא להפך. אנחנו שמנו לנו למטרה להתביית על המועדונים האלה ולא להניח להם ולסמן את התופעה הזו כתופעה לא לגיטימית ולא מוסרית.
גלית דשא, מנכ"ל שדולת הנשים בישראל, פרסמה בשבוע שעבר באתר סלונה מאמר מקיף הבוחן את המיתוסים הקיימים בחברה בכל הנוגע למועדוני חשפנות. מומלץ לקרוא. אי-ציות לחוקי המדינה הוא מהלך שמאתגר את החברה הישראלית במיוחד בשנים האחרונות. סירוב לפנות התנחלויות או סירוב לשרת בצבא כובש הם רק חלק מקשת פעולות אי-ציות של אזרחים המטריסים כלפי המשטר. לפני יותר משנה פרסמנו כאן כתבה על נשים ישראליות שלא מצייתות למגבלות התנועה שהמדינה כופה על הפלסטינים. מאז קבוצת הנשים הלכה וגדלה, ויחד איתה האיומים והחקירות שמפעילה נגדה המשטרה. לא מצייתות, כתבה שנייה. הנה מחזה שלא רואים כל יום. ילדה ישראלית וילדה פלסטינית משחקות יחד על הדשא בפארק בירושלים. אמהות וילדים, ישראליות ופלסטיניות, נפגשות כדי להגשים אוטופיה ליום אחד. פעילות של נשים וילדים לא דף פעם לא הייתי, זה משהו ראשוני, ויש בזה בהחלט משהו מחבר ונעים וכיוון קצת פחות כוחני. הם לאנו בחבו السلام ולאנקו בתחבו السلام ובתחבונا נطلع مع بعض. احنا مع السلام وراح نعمل كمان شغلات كثير سياسيه ضد اسرائيل. היכרות הדרך המסננת של העיתונות נראתה לי כבר לא מספקת מבחינתי. הרגשתי בצורך הזה להגיע לקשר ישיר עם אנשים מהצד השני של הגדר. אבל המציאות רחוקה מאוד ממשחק ילדים. אילנה המרמן מקבוצת לא מצייתות כבר זומנה 3 פעמים לחקירה במשטרה בעקבות המפגשים הלא חוקיים האלו. ואת לא חוששת מישיבה בכלא? אני הולכת בלב שלם עם הדבר הזה. אני לא חושבת, אנחנו לא הגענו למצב שיתלו אותי בכיכר העיר, אבל לשלם על זה בתקופה מסוימת של מאסר, אם יצטרכו, כן? בערב אינו, אידה חדון השורטה יקון פי חטר, בס אינשאללה מה בקון פי שורטה ולא חטר. הפעם הן קיימו פיקניק בפארק בירושלים. בקיץ הפלסטיניות הגיעו לתל אביב לראות בפעם הראשונה ים. בכל הביקורים הישראליות מבריחות את הפלסטיניות בניגוד לחוק, שמונע מהן לבקר בישראל. כניסת פלסטינים, תושבי הגדה לארץ, מותנית בתהליך בירוקרטי סבוך שיכול להיגרר חודשים. עבור קבוצת לא מצייתות, עצם בקשת האישור היא שיתוף פעולה עם הכיבוש הישראלי. אחרי שאני עברתי את המחסום, יש הרגשה של חירות מאוד גדולה, חופש. אני יצאתי במודע מתוך רצון לקרוא תיגר על החוק הזה. אני לא נגד כל חוק באשר הוא חוק, אבל אני חושבת שהציות הוא לפעמים מתבקש. אם הם עוברים איזשהו קו שמבחינתי הוא קו מוסרי. עבור הפלסטיניות שיוצאות למפגש, שיתוף הפעולה עם הישראליות מהווה סיכון אישי, שחל גם על ילדיהן. في ناس بيقولوا ان تطبيع يعني ان انا باشتغل معك هذا شيء اني انا بدي اياك تضلك هون محتل في المنطقه. في ناس بيقولوا مش مشكله. ما تطبيع تطبيع من البلاد ضاعت زمان. هيك بفكروا الناس الاغلبيه ضدنا مش معنا بس شوي مجموعه نساء بس بعد بكون احنا نيجي هون نخش القدس ونشوف كل مناطق فلسطين مبسوطين وفرحانين نرجع على البيت نزعل بنكونش مبسوطين لبولا ראשונה הגיעו 17 נשים היום משתתפות בפעילות כ-70 נשים וילדים למרות ההצלחה היחסית של המפגש הישראליות מקבוצת לא מצייתות מבינות שפעולות סמליות בלבד אינן מחפות על עוולות הכיבוש. עובדה היא שאנחנו חוזרים הביתה לחיים שלנו שהם עדיין מאוד נוחים והם חוזרים בחזרה לחיות מתחת לכיבוש ועם הבעלים המובטלים ועם הילדים שנמצאים בבית הסוהר או בבית המשפט וזה לא משנה את החיים שלהם בשום דבר. המפגשים האלה יש בהם נוכחות של הצד החזק, העשיר, החופשי, ביחד עם הצד החלש, הכפרי, המנותק. התענו אולי שיש פה סוג של התנשאות של הכובש, של הנכבש, אבל אני לא חושבת שאנחנו מרגישות מתנשאות. בסוף היום הנשים חוזרות למציאות של המחסומים, הצבא והאלימות. כל אחת חוזרת לצד של החומה אליו החוק קבע שהיא שייכת. השינוי האמיתי כנראה מתרחש בתוכן וביניהן, בתקווה משותפת שילדיהן הפלסטינים והישראלים אולי כבר לא יצטרכו להתאמץ לייצר אוטופיה, אולי הם פשוט יחיו בה. אני طالع بس ابسط اطفالي طالع عشان اولادي يعيشوا عشان اولادي يشوفوا القدس اللي ما عمرهم شافوها بس. רוצות גם אתן לא לציית? פרטים באתר לא מצייתות.org.
לפני מספר שבועות סיפרנו כאן על המשמר החברתי, קבוצה שהחלה לפעול מהכנסת ולדווח לציבור כיצד משרתים אותנו חברי הכנסת. השבוע נפגשנו עם בועז רקוץ', פעיל למשמר החברתי, כדי להתעדכן על הנעשה בבית הנבחרים לאחרונה. חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי הורחקה לחודש ימים בעונש חסר תקדים של ועדת האתיקה, לאחר ששפכה את כוס המים שלה על חבר הכנסת גאלב מג'אדלה. שבוע לאחר ההרחקה שלה, פגשנו בה יוצאת מהמליאה. התפלנו. כששאלנו אותה מה היא עושה שם, היא אמרה, אמנם אני מוחקת מהדיונים, אבל אני רשאית להצביע. מסתבר שוועדת האתיקה רשאית להרחיק חברי כנסת מהדיונים, אבל אין לה את הסמכות לשלול מהם את זכות ההצבעה, כך שבפועל העונשים שלהם חסרי משמעות. ב-30 בינואר הציג שר השיכון אריאל אטיאס את שיטת הניקוד החדשה לקביעת זכאות לדיור ציבורי. השיטה החדשה, שמקנה עדיפות ברורה למשפחות מרובות ילדים, גררה אחריה סערה ציבורית. שבוע לאחר מכן, ב-6 בפברואר, התקיים דיון בוועדת הכלכלה בנושא שיטת הניקוד החדשה של השר אטיאס ובנושא דיור בר השגה בכלל. ועדת הכלכלה מורכבת מ-15 חברי כנסת, אבל בדיון החשוב הזה נכחו רק 5 מהם. משבר הדיור והיעדר מדיניות ממשלתית ברורה בנוגע לדיור בר השגה היה אחת הסיבות ליציאה של מאות אלפי ישראלים לרחובות בקיץ האחרון. אבל עבור 2/3 מחברי ועדת הכלכלה, הדיון והנושא כנראה לא מספיק חשובים. תודה לבועז. נמשיך להתעדכן בדיווחי המשמר החברתי מהכנסת בתוכניות הבאות. הזכות להפגין היא אמנם זכות בסיסית, אך לארגן הפגנה בישראל זה דבר בכלל לא פשוט, כיוון שהמשטרה מציבה למארגנים תנאים המקשים על קיום ההפגנה. הנה מה שאמר לנו יואב, שועל הפגנות ותיק, שהשיג לא מעט אישורים מהמשטרה במחאה של הקיץ האחרון. רצו לעשות הפגנה שמגיעה משלושה מקומות בעיר ומתאספת בקינג ג'ורג' וצועדת לגן מאיר. והמשטרה, כרגילה, נתנה לנו את הרשימה של תנאים. אחד מהם, והוא אולי המרכזי והמעניין בהם, זה הדרישה לאישור עיריית תל אביב יפו. כלומר, ברגע שבן אדם מגיע למשטרה ומקבל התנאיה שהוא חייב להגיע לעירייה, למעשה א', הוא מטרטרים אותו לחינם, בדרך כלל לא מדובר באנשים שהמקצוע שלהם הוא ארגון הפגנות, אלא אנשים שחוץ מאשר חיי העבודה שלהם וחיי ההשכלה שלהם גם מעוניינים למחות על תנאי חייהם, ואז יוצא שהם צריכים לתזז בין רשויות רק בשביל לממש זכות שהיא למעשה זכות בסיסית. אין מקום לדרוש אישור מרשות מקומית לקיום של הפגנה, כי החוק קובע בצורה מאוד מפורשת שמי שיש לו את הסמכות לאשר או לא לאשר או להתנות בתנאים קיומה של הפגנה, זה אך ורק למשטרה. זכות ההפגנה היא זכות יסוד של כל בן אדם, זו זכות שהיא חלק מהזכות לחופש הביטוי. האגודה לזכויות האזרח פנתה לפני חודשיים ליועץ המשפטי של המשטרה, כדי שיורה למפקדי המחוזות להפסיק את הדרישות המיותרות ממארגני הפגנות. עד היום לא התקבלה תשובת המשטרה. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.